הם אומרים, נכון, פעם אחת התוועדתי עם המשפחה? אני שמעתי. אני שמעתי אותך. עכשיו תבלע מה שבפיך ותשמע מה שאני אתן בפיך. יאללה, על הכיפה גרב. הנהגה כזאת זה הנהגה טבעית. ואני מבין את ההנהגה הזאת, כי אני גם טבעי. אבל בכל זאת, אני מבין שלא תמיד הטבע צודקת. יש דברים שהטבע מושכת, אבל היא לא צודקת. הטבע מושכת, והטבע זה מה שהטבע היא. אבל לא תמיד היא צודקת. יש דברים של איזה ממעל לטבע, והטבע לא צריכה להתמשך למה שהטבע מושכת. והטבע צריכה להתבטל למשהו, הוא האמת לעמיתו. ולא תמיד הטבע צודק. וזה דבר ברור. תגיד לי, הטבע מושכת, האש תמיד יורד, עולה למעלה. את תמיד צריכים לתן לאש לרדת למטה, למעלה, או צריכים באופנים מיוחדים, צריכים לתן לאש שהוא גם יעביר את המטה. או ניתן לאש שרק תמיד הוא יעלה למעלה. כולם יודעים, בטבעו הוא עולה למעלה. אבל אם אני רוצה, יש לי איזה צינור שאני צריך לחמם אותו והוא למטה. אני צריך לקח את האש הזה ולהעביר את הצינור שהוא יתחמם והצינור נמצא למטה. מה אני צריך לעשות? אני אומר עבוד, או אני צריך להפעיל? צריך להפעיל? להפעיל. להפעיל. שהאש ירד למטה ויחמם את הצינור הזה. אז אנחנו יודעים, בטבע האנושי, שיש דבר שקוראים לזה אוקסיג'ין, אוקסיג'ין, חמצן, והחמצן הזה, כשהוא מתחבר לאש, אז הוא פועל על האש שיורד למטה. בגלל שאני צריך לחמם את הצינור שנמצא למטה. ככה אני צריך, אני פועל, אז אתה תראה עם אלו שפועלים, שמחברים שני צינורות, מחברים צינור אחד של אוקסיג'ין, וצינור אחד של, של, של גז, ומחברים אותם ביחד, עושים שני צינורות, ואוקסיג'ין פועל ומטה את האש שירד למטה. למרות שהטבע שלו רוצה לעלות למעלה. זה מספר, זה סיפור אחד. סיפור שני, יש לי מטוס. המטוס הוא בנוי מברזל, מעץ, מחרסית, בכל הדברים שאני כבר לא יודע מה שהמטוס בנוי. אני רוצה שהמטוס הזה יעלה למעלה, מעל לרקיע, מעל לעננים. טבע של החרסית, טבע של כל הרכבים האלה, הם גרביטי, הם יורדים למטה. אני רוצה להתגבר על הטבעים האלה ולהעלות אותם למעלה. מה אני עושה? אני מגביר את כוח האש, שטבע האש לעלות למעלה, ועל ידי זה אני מגביר את המטוס ועולה למעלה לעננים. נגד הטבע המוגדר בתוך החומרים שכל המטוס בנוי, והוא מתגבר עליהם, והוא מעלה את המטוס ועולה למעלה מעל הלבינים. לא תמיד אנחנו נותנים לדברים הטבעים שהם יטוסו לפי מה שהם. אם יש צורך בזה ויש, והשכל אומר לי שצריכים להתגבר עליהם, יש רכבים ויש
דברים שעל ידיהם אנחנו יכולים להתגבר על הטבעיות. ולא דווקא שתמיד צריכים ליתן את הכבוד לדברים הטבעיים. עם כל הכבוד שיש להם, אנחנו צריכים לפעמים להתגבר, ועל ידי זה אנחנו מתעלים ופועלים את הפעולות הנצרכים בגלל הפעולה הנצרכת להיות הטובה. נכון או לא טוב? ככה מתנהג העולם. אז אתה רואה? נכון, אנחנו לא רוצים להיות פרייר, אנחנו לא רוצים, אנחנו רוצים מזה, אני רוצה, מה פתאום אתה אומר לי נגד הטבע? מה פתאום אתה אומר לי דברים נגד טבעי? אתה צודק. לפעמים אנחנו צריכים לדעת שלא מה שאני רוצה אני צריך לעשות. אני פעם אמרתי את זה בבדיחה, אבל מאוד צודקת. אבל אם אתה תבין גם אנגלית וגם עברית, אז תבין את הבדיחה הזאת. אבל לפעמים הבדיחה הצודקת. כתוב בקרישמה, בקריאת שמע, ולישסורו, אל תפנה אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. לא תפנה מה שהעין שלך רואה ומה שהלב שלך חומד. ייתכן שהלב שלך חומד והעין שלך רואה דברים כאלה, אבל אל תפנה לזה. תתגבר על זה ותסור מזה. ולא יססור. לא תפנה מה שהם פונים אותך. אתה זוכר את זה בקריאת שמע? ולא יססורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זוינים אחריהם. אתה זוכר את זה בקריאת שמע? להגיד זה קל. אני מבין, הכל אפשר להגיד, אבל זה דבר שכתוב, זה דבר שמאוד נחוץ ועיקרי. פעם אמרתי את זה בבדיחה, אבל הבדיחה גם אפשר. גם אילם הלצונס אפשר גם. ולהיססור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. And don't turn after your eyes, after your heart. There is an eye. I want it. I like it. I love it. I would like it. I. Don't turn after what your eye wants. What your eye. Don't turn after your eye. Leave your eye. Doesn't matter what your eye is. Leave it behind it. Don't get it. יש נם דברים שמי האנוכיות שלך, האגואיסטית שלך, נפנה לזה ורוצה את זה. ואם אתה פונה לזה, oh, I'm not a friar. I actually do what I want. זה מה שאני רוצה ואני עושה. התורה אומרת, לאו דווקא. לא, לא, זה לא אומר שמה שבאמת שאתה רוצה, זה בדיוק שאתה צריך לעשות. אל תפנו לזה. כי ייתכן שהאנוכיות שלך, האגואיסטיק שלך, רוצה דברים שלא בדיוק מה שצריכים למצוא. אז אל תחוש לזה שיש דבר כזה שזה פרייר. אם זה רצונו של הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה, וזה בדיוק, לא בדיוק מה שאתה רוצה, אל תפנה לזה. תראה מה שהאמיתיות של הדבר, הדבר האמיתיות, מה באמת צריכים לרצות, ולזה אתה צריך לפנות. אתה גמרת איתי כבר? יש לך טלפון מאוד נחוץ. הם מטלפים לך בשתיים בלילה. אוקיי. היום אני אעזב את זה. מה לעשות? אתה עוד יושב לך. Yeah.
ישראל בשביל השם. זה לא שקר, זה שמוצר לשקר. רב גולדברג, רב גולדברג. התחלת סוף השמור הראשון. כבוד הרב, איך ידעת שלום עליכם, כבוד הרב? אני מחכה לך כבר כמעט שאלתי אותה איפה אתה נמצא. אשתי עשה שידור שהיא לאחרונה שטחנית. אני אהיה לך שטחנית. נהיית שטחנית, ברוך השם. אני עוזרת לקודש ברוך הוא, הקודש ברוך הוא גם הוא שטחן. כן, אז תן ברכה קודם שזה... מה הוא עושה? זה אבי גזיבוגן. הקודש ברוך הוא עושה שידור. כבוד הרב, תן ברכה שיהיה לנו הצלחה בכל דברים וגם בזה. השם יעזור. אם אתם עוזרים להשם, השם יעזור אתכם. שהיא הצלחה, יהיה מייסי, הסלוחה ומייסי ידיכם. אמן. איך כבוד הרב ידע שהשאלה שהוא שאל זה לא היה השאלה שהוא רצה לשאול? מה שהוא שאל? זה לא היה השאלה שלו. עד שהרב הוציא ממנו את השאלה שלו. נו? לפעמים בן אדם לא יכול להתבטא ולהגיד מה בדיוק השאלה שלו. אבל הוא אומר את השאלה. ומבינים מתוך השאלה שזה מה שהוא רצה לשאול. אז נהנים לשאלה מה שהוא רצה לשאול, למה לא בדיוק מה שהוא שאל. פעם היה סיפור, אני חושב שהיה זה אצל אדמור המרש. מישהו ניגש אצלו ואמר לו, החבר שלי רצה שאני אשאל את הרבי שאלה מיוחדת. שזה לא הייתה שאלה כזאת שבדיוק נוכל לשאול את זה, כי זה נותן מראה על הבן אדם באיזה מצב הוא נמצא, וזה מתבייש. אז הוא ניגש אל הרבי ואמר לו, החבר שלי ביקש אותי שאני אשאל את הרב את השאלה הזאת, אבל הוא התבייש לשאול את הרבי בעצמו, אז הוא ביקש אותי שאני אבוא לשאול את הרבי את השאלה. וממילא הוא לא יזהה אותו ולא יחשוב שהוא ככה במצב כזה. ושאל את השאלה. אז הרבי מרש פנה לו ואמר לו, אני לא מבין. למה הוא היה צריך לשאול, להגיד לך שאתה תשאול את השאלה ולא תזהה אותו? הרי הוא בעצמו היה יכול לגשת ולהגיד אותו דבר שמישהו ביקש אותי לשאול שאלה כזאת ממילא ואני אענה אותו. הוא הבין את התשובה, הוא באמת הוא הבן אדם, והוא רק שואל במחווה כזה. רב, בשידוכים כל מה שואלים אותי. לא תמיד
ככה, אפשר גם לראות בין השיטים. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. זה הביזנס שלו, להוציא מאנשים, הם לא רוצים להגיד. איך בן אדם, how can someone stay happy throughout the year, even throughout the tough times? בשמחה תמיד. Good question. There was once, okay, well... בעברית בסדר, בעברית בסדר. בעברית בסדר. There היה פעם שבן אדם ניגש על המגיד מזריץ'. שמעת על המגיד ממזריץ'? ושאלה אותו, הגמרא אומרת בברכות, כשם שמבוכים על הרוע, כך מבוכים על הטבע. כשם שמבוכים על הטבע, כך מבוכים על הרוע. איך יכול להיות דבר כזה שאדם יברך על הטבע כמי שמבורך על הרוע? זה טבע וזה רוע. איך ייתכן דבר כזה? שירגיש אותו רגש? זה פאפה. איך זה ייתכן? שאלה מאוד חשובה. אז הרבי אמר לו, אתה יודע מה? זו שאלה טובה. אני אפנה אותך לתלמיד שלי, שתשאל אותו. יפנה אותו ללכת אל הרב זושה מנפולי. שמעת על הרב זושה, אח של הרב אלימלך? הוא הולך, תפנה אצלו, הוא ייתן לך תשובה. אז הוא פנה לו. הוא נכנס לבית של הרב זושה. הסתכל על הבית. איזה בית, אשר תקראו לשמי. זה בית? אני לא יודע אם זה נקרא בית. הגג פתוח, והקירות נפולות, והקרקע תקועה. איזה בית אשר תקראו לשמי, זה בית שנקרא בית. נכנס פנימה, איזה רהיטים שמה. זה נקרא מיטה, זה ביקה כזאת, ואיזה שולחן. שתי רגליים וחצי נופל, רב זושה, אני מרות. הוא פונה לרב זושה, הרבי שלח אותי לשאול אותך את השאלה, מה בדיוק השאלה שיש לך? אמר לה, אני היה לי שאלה. כתוב בגמרא, קשיים שמבוכים על הטבע, כן מבוכים על הרע. איך ייתכן דבר כזה? שם, מה השאלה? איפה יש רעות בעולם? אין לו דבר רע בעולם, הכל טוב. ראית דבר לא טוב בעולם? איפה ראית דברים כאלה? איפה יש רעות בעולם? הכל טוב. מה שבורא הקדוש ברוך הוא לבורא אלה לכבדה, הכל זה לכבד את השם. ואיפה יש דברים רעים בעולם? אין דברים רעים בעולם. מסתגל על רב זושה, אין דברים רעים בעולם? איזה דירה יש לך? איזה קירות יש לך? איזה רהיטים יש לך? אתה לא מוצא רב? רב זושה אמר, מה פתאום? אין דברים רעים בעולם. הכל רק טוב. אם אפשר לעבוד את השם ולהתרכז בתפילה, להתרכז בתורה, להתרכז בעבודה. מה פתאום? אין דברים רעים. רב זושה לא ראה דברים רעים. רק הסתכל שיש רק דברים טובים. הוא קיבל כבר את התירוץ. תלוי באיזה הסתכלות אנחנו מסתכלים על העולם. אם מסתכלים על העולם שזה עולם שאנחנו חיים בו, וזה העולם שאנחנו, זה העולם שאנחנו מתאחדים בו, ואיתו אנחנו נשארים, וזה העולם הנצחי, אז אתה צודק. קשה הסבל. מאוד קשה. אבל אם אתה רואה שזה העולם, זה רק כאף החסד, זה דברים שממנו זה רק עוברים בו, ועל ידו אנחנו נכנסים
להמטרה והשלב הקדמי והשלב האחרון. זה היה השאלה שלו, איך מגיעים למצב כזה שמסתכלים ככה? תלוי איך אתה מסתכל. איך מגיעים להסתכל ככה? זה היה השאלה, יודע את זה ש... איך אתה מסתכל? זה תלוי בך. איך מסתכלים? תגיד לי, אם אחד עובד קשה ומאוד קשה, אבל הוא יודע שהעבודה נגמרת בסוף היום, ובסוף היום הוא מקבל תשלום שכר, ועל ידי השכר הזה הוא יבוא הביתה ויחיה כמו בן אדם בכל היופי, אז העבודה זה לא עבודה. כתוב, אנחנו לומדים בפרשה, כתוב אצל ינקב עבד קשה מאוד, באי מחלני חרב, בלילה, קרח בלילה, מאוד קשה, אצל לבן הרמי. והתשלום היה פעוט זעום. הוא היה דרייקוב, הוא היה תמיד משנה לו. אחר כך, יעקב אמר, ויהיו ביום אוף כיומים אחדים. זה היה כמו ימים אחדים. מה זאת אומרת ימים אחדים? 7 שנים, עבד קשה. אבל למה באהבו עשה איסה? כי הוא ידע מה התכלית, מה אני אקבל בזה. כשאני יודע מה התכלית, מה אני מקבל בזה, אז כל העבודה הזאת ששבע שנים קשים ומרים, זה שום דבר, זה כמו יום, זה כמו יום עם החודם. מה השמים הילדים של זושה? אה? מה השמים הילדים שלו, של זושה? אני בטוח שהילדים טובים ונחמדים. אני לא הכרתי אותם באופן אישי, אבל אני בטוח מה השאלה שלך. היו צריכים לסבול בגלל זה ש... הם לא סבלו, מי אמר שסבלו? מי אמר שסבלו? האבא, אני בטוח שחינך אותם לדעת ולהבין מה הדבר שאנחנו משיגים על ידי זה. אם אנחנו רואים את המטרה, לא מסתכלים על הדרכים שמביאים למטרה. הדרכים זה רק באופן טמפרלי, באופן חד פעמי. זה דברים ש... תלו איך מסתכלים. זאת אומרת, אוי למעבוד. זה לא מעט ורואים. אז מעט ורואים. למרות שהיו רואים, אבל זה היה מעט. למה אתה מסתכל על זה שזה מעט? למרות שזה היו הרבה שנים, אבל מכיוון שאני רואה עכשיו את התכלית, אני רואה את המטרה, ואני רואה על לאן אני מגיע, לא אכפת לי. זה לא מראה לי, זה לא נותן לי שום רעה. אני רואה מה אני משיג בזה. מה אני משיג בזה? ואם אתה לא רואה את מה שאני משיג? מה אתה משיג? דברים רעים קורים, אני משיג. מה אתה משיג? אני שואל. תגיד לי מה אתה משיג? מה אתה משיג בתכלית העבודה שאנחנו עובדים בעולם הזה? אני משיג אלם הבא. אלם הבא זה כבר שכר. אני משיג התאחדות באלוקות. אני משיג התאחדות בשורש שלי, במקור שלי, באמיתיות שלי. זה אני משיג. זה אומר לנו החסיד. אני משיג את המטרה. דבר רק קורה, ואני אוכל... מה אתה? אני עדיין אוכל בקודש ברוך הוא, אז אני מה? אני עובד את שלמות הנפש? אתה משיג את שלמות הנפש, קורקט. אני משיג למטרה. אני משיג את האמיתיות של הדבר. יש פסוק באיוב. יש פסוק באיוב. שמעת מהספר איוב? אז בספר איוב יש פסוק, וזה פסוק מאוד מקורי וריאלי. ער בעד ער, וכל אשר לי ייתן בעד נפשי. שמעת מהפסוק הזה? אור בעד אור, וכל אשר לו ייתן בעד נפשו. Skin for skin. And whatever he has, he will give for his soul.
a person will give everything what he has, even parts of his body, all for the sake to save his soul. This is the literally translation of the pasuk. You follow this? You speak English? Lefamim. Lefamim, I can speak English. No, ani gam lefamim. I speak English. אתה מבין את זה? בן אדם ייתן את כל אשר לו וכל אשר לו רק להציל את הנפש שלו. כי העיקר של הבן אדם הוא צריך להבין מה העיקר שלי. העיקר שלי זה הנפש, זה הרוחניות. הגשמית זה דבר זמני. ואם אני צריך להפסיד דבר זמני בגלל דבר נצחי, אני אוותר על זה, ואני אתן את זה, בכדי לקבל את הדבר העיקרי והדבר הנצחי. זה דבר מובן באופן מתמטיק, וכל בני אדם עושים את זה. הם עושים investment. בני אדם שואלים אותו, למה עשית את ה-investment? אתה מפסיד. עשית השקעה. של הרבה מיליוני דולרים. אני אומר, נכון, עשיתי השקעה. אבל מטרתי, שעל ידי ההשקעה, אני אמצא כפליים, 4 פעמים כוח, 10 פעמים כוח, 100 פעמים, 100 שיעורים. כמו שכתוב אצל יצחק, ויזרע יצחק באורץ ההיא, באיס ההיא, וימצא 100 שיעורים. הוא מצא 100 פעמים לפי שערו שההצלחה שלו תהיה. וזה נקרא השקעה, זה לא נקרא איבדון, שהוא מאבד. זה נקרא השקעה. בזה שהוא עדיין מאמין בהשם, כאילו בוטח בהשם? תמיד הוא בוטח, יהודי תמיד בוטח בהשם. אבל הוא צריך להבין שמה שקורה בעולם זה עניין זמני. ואם הוא משקיע דברים זמנים בשביל תכליס דבר נצחי, זה לא נקרא עיבוד אדרבה, זה נקרא השקעה, וכל אדם הוא שמח לעשות השקעה, לעשות הרווחה. להאמין בשם, זה מה שאני מתכוון? אם הוא מאמין, קודם כל צריך הקדמת האמונה. אם הוא מאמין בהשם, יש פסוק. והוא משקיע בזה, אז זה ההשקעה, זה מה שאתה מתכוון? זה ירושלמי, בעצם זה ירושלמי. זה ירושלמי. זה מה שאתה אומר, זה מה שאתה אומר, כשאתה מגיב אינטו, אתה מאמין באמון, אם אתה מגיב אינטו, זה ההשקעה. הזר, יש פסוק. יש פסוק. הזרים בדימה ברינו יקצרו. הולך ילך ובוחן, מייסה משך הזרע. זה תילה, אבל מה ירושלמי אומר? שיהודי, שהוא זורע, זורע, זריע, מה הוא עשה? הוא לוקח חיטים, הוא זורע זה בארץ. מה יהיה עם החיטים האלה? אני שואל אותך, מה אתה חושב על זה? אדם פארמר, הוא לוקח חיטים טובים ומעולים, הוא לוקח אותם וזורע את זה בארץ. מה יהיו עם החיטים האלה? עוד חיטים. אני לא שואל מה שיהיה עוד חיטים, אני לא רואה אותם. החיטים האלה שנמצאים אצלי, מה יהיה עם החיטים האלה? אתה פעם תקבל אותם חזרנו? לא. לא. הם ירקבו ויתאחדו עם הארץ? כן. ואף פעם אני לא אקבל אותם. עבוד. הזרים בדימה! אני בוכה! אני מאבד את החיטים שלי, יש לי קור חיטים. אני מאבד אותם. אני לא אקבל אותם. אני מפסיד אותם. הזרים בדימה, אני בוכה כשאני שם את זה בארץ והם ירקבו. ברינו יקצרו, שבא העת שאז קוצרים,
אני זרעתי רק קו, מספר קטן, כמה חיטים, כמה קיבלתי, 100 פעמים כוח. אז ביקשה שהקצירה באה, אני מאוד שמח שקיבלתי 100 פעמים ממה שהשקעתי. אז אתה שמח. אבל ברגע שאתה זורע את זה, אתה בוכה. אבל ההשקעה הוא להיות בשמחה, לפעמים זה לא דבר, זה צ'ויס. רגע, אני חכה עוד קצת רגע. צריך מאוד סבלנות, איתי בפרט, אני מדבר ברציפות, אני מדבר מאוד איתי, קשה לי לדבר. זקנתי וגם סבלתי, וגם סבתי. אני לא יכול לדבר במהירות. קשה לי להתפלל במהירות, קשה לי לדבר במהירות. ככה זה קורה. אז איתי צריך מאוד סבלנות. אמרתי לו, צריך סבלנות. מה לעשות? בכדי לקבל את הזרם, ברינו יקצרו, אז הירושלמי אומר, מיימין בחיי אלומים וזריה. הוא מאמין בחיי אלומים, הוא מאמין בזה שמחיה את העולמות, הקדוש ברוך הוא, ואז הוא זריה. נשאלת השאלה, יש הרבה גויים בעולם, וגם הם זורים, וגם הם חורשים, וגם הם מקבלים. הם לא מאמינים. אני שואל אותם, למה אתה זורע? למה אתה שם את החיטים בארץ ומרכיב אותם? אז הוא אומר, מה אני מרכיב? אתה יודע מה שיצמח? איך אתה יודע שזה יצמח? הוא עונה לי, אתה יודע מה עונה לי? ככה נאצ'רלי. הוא אומר לי, naturally, this what will be. I looked into the farmer almanac, and that's what it says there. If you put in a cav of chitim, you get 100 cavim of chitim eventually. That's what it said, the farmer almanac. You ever looked into the farmer almanac? Yes. Farmer almanac. That's what it says there. What are your problem? This is not a Jewish way. I'm coming to, אני בא אצל יהודי ואני אומר לו, מה אתה עושה עם החיטים האלה? מה אתה שם את זה בארץ וזה יצמח? אתה מרכיב אותם תוך...